הסרטן הוא המחלה לדעתי בין הכי קלות שאפשר לרפא. כמו שאמרתי את האנלוגיה של העוצמות גז, בוא נגיד יש לי סרטן בריאות. סרטן בגרשיים, המילה סרטן. ויש לי סרטן במעי הגס, שבמקרה שניהם על אותו תדר, עם אותו צמד בערוצי אנרגיה של רפואה סינית. זה למה הסרטן פלש למעי הגס גם. למה בעצם מלכתחילה יש תאים שמנסים לשרוד? למה נוצר סרטן בריאות? למה נוצר סרטן באשכים? למה נוצר סרטן במערכת העיכול? אז קודם כל יש אספקט של חסימות אנרגטיות, טראומות, שטראומות באופן ביולוגי, פיזיולוגי, סומטי, גורמות לאיזושהי חסימה של פרנה צ'י. אנחנו יצורים מגנטיים. אנחנו יצורים שמורכבים מהאנרגיה של היקום. עידן, גם אם אתה אתאיסט לצורך העניין, אני יכול להגיד לך, תקשיב, אתה לא חייב להאמין בפרנה או צ'י, אתה פשוט צריך להאמין באנרגיה שקרה במפץ הגדול, בביג בן. האנרגיה הזאת יש אותה בכולנו. אתה תמצא שהאיברים או תאים שלא מקבלים את האנרגיה הזאת שממנה נוצר היקום, או פרנה או צ'י, הם לא מקבלים את הפחמימות, חלבונים, שומנים, ויטמינים, מינרלים, לפי המדע, בצורה טובה. תא שלא מקבל את המשאבים שהוא צריך בשביל להתקיים, הוא לאט לאט יורד, מתחיל להיות עייף, מתחיל לתפקד בצורה פחות טובה. לתכנים נוספים על ריפוי אנרגטי, ריפוי רגשי, תודעה והתפתחות רוחנית, אתם מוזמנים לעקוב אחריי.